היי חברים, הרבה זמן לא עשיתי סרטון, רציתי לעשות סרטון ככה על מכונה חדשה שהכנתי, מכונה שמבוססת על המערכת של האקדחים של רטרו שוטר עם פנדורה ה-10th anniversary, אוקיי? יש במכונה עצמה 5125 משחקים, אוקיי? כמובן מתוכם יש כמעט 80 משחקי אקדחים. נראה לכם ככה בקצרה, משחק שאני מאוד אוהב, Confidential Mission. לא רוצה להתעכב יותר מדי עם הסרטון, נראה לכם כמה דברים ונסיים את זה. המערכת היא מאוד נוחה, המכונה, אפשר לומר, מאוד נוחה לעסקים, לבית, לכל דבר. פשוט לראות את המשחק שאתם רוצים, בוחרים, לוחצים, יוצאים. לא יותר מדי להסתבך. זה האקדחים של הרטרו שוטר, אוקיי? אקדחים עם ריקויל. אפשר לשמוע אותם. די מדויקים, עובדים עם 4 סנסורים של IR, אינפרארד. נראה לכם ככה את המשחק. אפשר לראות את הרמת דיוק. טוב. כמו שאמרתי, המערכת די פשוטה. כניסה יציאה למשחקים, צ'יק צ'אק, קריאות ובעיות. כמובן כל המשחקי מכות, הארקייד עצמם, הקלאסים שאנחנו מכירים, פאקמן, גלגה, וונדרבוי, כל הברדק, הכל נמצא פה, יש פה את כל המשחקים הטובים. לא יודע, הרבה מהמשחקים שאני אוהב, סטריט פייטר שאני אוהב, פייטינג כמובן. התמכרות שלי זה סטריט פייטר. מה ששמתי פה במערכת זה את הרמקולים של לוג'יטק Z533, מי שמכיר. מערכת די רצינית, סאב-וופר, 2 רמקולים. יש פה ווליום מטורף. השליטה נמצאת פה למעלה.
לא? קיצור, מערכת נוחה, מערכת די קלה, כל משחק, יש לכם סרטון, הדגמה, השם שלו, כיף ונוח. זהו. אחלה חברים, תודה רבה.